אני מתכוון לזה לחלוטין. אין שום טריק מאחור, אין שום עניין, לא. אני מנסה. פשוט אני גבר, לא מצליח.
עכשיו איזה צ'ופר, צ'ופר קטן, משהו שילווה אתכם לדעתי עד אמצע שבוע הבא. אני רוצה שתקבלו אחד החברים הוותיקים שלי, אבל יותר מכך הוא המרן האישי שלי. כן, אני מאמין בדת של מוזיקה, ובתור הבחור שהתחיל מהתופים, קבלו על התופים את המרן שלי, מר רן שמעוני.